סיפורנו מתחיל לפני שנים רבות. בטירה גדולה התגורר נסיך יפה תואר, אך עקשן ואנוכי מאוד. סביב טירתו גידל גן של ורדים שהיה גאוותו הגדולה ביותר. בלילה אפל וגשום הופיעה על סף דלתו קבצנית זקנה וביקשה ממנו נדבה. הנסיך העקשן צחק. הוא חשש שכיעורה של הקבצנית יעיב על יופיים של שיחי הורדים שלו. הוא סירב להעניק לה את הנדבה ושלח אותה בחזרה אל הגשם המקפיא. לפתע הפכה הקבצנית מול עיניו לפיה יפהפייה. היא אמרה לו, סירבת לעזור לקבצנית זקנה רק בגלל שהייתה מכוערת בעיניך? כעת תלמד לקח. היא הטילה על כל יושבי הטירה כישוף, ואותו הפכה לחיה מפלצתית, יצור מכוער יותר מכפי שהייתה כקבצנית. הנסיך התחנן שתמחה לו, אך היה זה מאוחר מדי. היא נתנה לו תקווה אחת. הכישוף יישבר רק אם מישהי תתאהב בו כפי שהוא כעת. אך אם הכישוף לא יישבר עד שיפרח הוורד המאה בגן הורדים, הוא יישאר בדמות חיה לנצח. אך איזה לב יש לחיה. בין שדות גדולים גדולים שוכן לו כפר והוא קטן, לא רבים שמעו עליו או הגיעו עד לכאן. בין עצים, בין שבילים ובתים קטנים, כך זה מתנהל פה שנים. מגדים חמים מהתנורים, רק היום בזיל הזו מגיע ישר מהשדה. מה בשבילך מסיים? כאן אצלנו בבולואר כבר שנים אותו דבר, כפר קטן שקט וטוב נהיה בו גם מחר. כאן אצלנו בבולואר כבר שנים אותו דבר, לא נתרחק, לא נעזור, הכל נמצא ממש קרוב. כאן אצלנו בבולואר קח תפוח לשיפור מצב הרוח. חבר והכל יסתדר. יש חנות ספרים קטנה, שפע לחמים, מספרה ומדגרה, וגם חנות פסמים. יש פה כל מה שצריך. שמפון, סבון, קרטון, עיתון, בוז'ולה. וקרם בולה. ויש לנו המנון. כאן אצלנו בבולואר כבר שנים אותו דבר, כפר קטן שקט וטוב נהיה בו גם מחר. כאן אצלנו בבולואר כבר שנים אותו דבר, לא נתרחק, לא נעזור, הכל נמצא ממש קרוב. כאן אצלנו בבולואר. בל, מישהו ראה את הבת שלי. אלבר, אתה כבר חייב לי 500 פרנק. רק 500, לי הוא חייב 720. מתי תחזיר את הכסף? אתם צריכים להתאזר בסבלנות, חנות הספרים שלי לא מניבה רווחים. כל שבוע אותו סיפור. לא עכשיו, בנות. אלבר, תחזיר את הכסף היום או או מונדיה, זה לא להאמין! מה קרה? הוא חזר! מי? סזר חזר! סזר חזר? סזר חזר! סזר, הגיבור של הכפר חזר אלינו לבולואר! אלינו לבולואר, סזר חזר אלינו לבולואר. הגיבור של כל הכפר סוף סוף חזר. הוא זריז ומיומן. הוא חיסל 3 דובים וטיגריס בקיסר קטן. הוא יפה כמו ציור, כמו פרח, הוא שרירי והוא חסון. הוא יפה והוא אופה והוא נראה כמו אסון. מה, אני אוהבת קרואסונים. וגם את סזר. סזר חזר אלינו לבולואר, סזר חזר אלינו לבולואר. בנות!
הנה אתן, הביתה. אבא, אני צריכה כסף לקנות שמלה. ותכשיטים. אתם יודעות היטב שחנות הספרים לא הניבה רווחים החודש. שוב? חוץ מזה אני לא רוצה להתקל בסזר אל הביתה. תגידי שגם לסזר אתה חייב כסף. אורו. נו, רק כמה מטבעות ואז נלך. איך נופיע מול סזר בבגדים הישנים האלה? מה רע בשמלות היפהפיות מה? האלה? השמלה הזאת היא כל כך הקיץ שעבר. אחי, 1742. בנות, אתן יפות, השמלות יפהפיות, שום שמלות חדשות, הביתה! אבא, תן לנו כסף! סזר יגיע. סזר הגיע! הוא הרבה יותר נמוך ממה שזכרתי, וגם קצת מכוער. זה רק המשרת הטיפש שלו, זה בכלל. שלום רב. אני גאה ונרגש להזמין את גיבור העיירה, האחד והיחיד. סזר! עצרו! יש פה נמלה קטנה שלא תדרכו עליה. סזר, אתה יכול לחתום לי על הקממבר? נראה נהדר. נכון. סזר, מה אתה אוכל כדי לשמור על הגזרה? בצק. סזר, יש לך דעה על המצב הפוליטי? לא. סזר, יש לך דעה על המצב בעולם? לא. סזר, יש לך דעה? לא. דעות? הן בזבוז של זמן. כל כך נכון. תושבים יקרים, לאחר שנים במסעות ארוכים החלטתי סוף סוף שזה הספיק לי. בעוד שבוע בלבד, אני מתחתן! מזל טוב! זה קרה ביום של השריפה הגדולה. סיפור מעולה. ראיתי מרחוק את בריכת השחייה עולה באש. ביד אחת שלפתי את 43 ילדים מהמים. וביד השנייה כיבית את השריפה! סידרתי את התסרוקת שלי. ואת השריפה כיביתי בפור. ואז הבטתי במים והבנתי משהו. שהחיים שבריריים ואסור לאבד אף רגע? שאני נראה יותר מדי טוב מכדי להישאר אבק. כל כך נכון. ואומנם החלטתי שאני אתחתן בעוד שבוע, אבל הדבר היחיד שחסר לי הוא כלה. סזר מתחתן בעוד שבוע והוא חזר לבולואר למצוא כלה. בנות, פעם אחרונה הביתה. אבא, זו ההזדמנות שחיכיתי לה. סזר? הוא אומנם עשיר. אבל רגע, לא כדאי שנחכה לבל. היא לא פה, היא בטח שוב נעלמה. היא עם הספרים שלה, עם החלומות שלה, מה יהיה עם הילדה הזאת, אני לא יודע. הביתה! היי סזר, בוא נשאיר בכל זה. אני קומי, אני ממש מעריצה אותך ואת כל תודה, החיות תודה, שאתה תודה, אוהב. תודה. סזר כמו הסבבה וכל זה, אני אדריאן, ואני חושבת שאתה לחשוד! זה בזבוז של זמן. כל כך נכון. סיפרתי לכן על הפעם שהיא... תודה. מה? מה את עושה? בל ילדה שלי, איפה את? אבא, תשמע, קראתי היום 3 ספרים חדשים. הראשון על לוחמת אינדיאנית, השני... ספרי לנו הכל בבית. סזר מחפש כלה. סזר, הטיפש הנפוח הזה שכל מה שאכפת לו זה העובדה שהוא נראה טוב. וואו! את חושבת שאני נראה טוב. סליחה. מה? בל, אולי כדאי שתחשבי על זה בכל זאת. אני לא הייתי מתחתנת עם סזר גם אם הוא היה הגבר האחרון בצרפת. מי זאת? זאת בל, ביתו של אלבר, בעל חנות הספרים הכושלת. פעם אחרונה הביתה עכשיו. רק רגע, בל! היי את,
בוס, אני לא חושב שזה רעיון כל כך מוצלח, אה? חכי רגע. לאן את ממהרת? מה? היי, סוזן. תודה. לא. תודה. לא. פייר, תן לי לעזור לך. מה היינו עושים בלעדייך, בל? בל! הנה היא. שלום לך. בוודאי שמעת עליו, זה... סזר! תסלח לי, אני פשוט חייבת לחזור לספר שלי. בספרים אין תועלת. אולי במקום לקרוא סיפורים מטופשים על נסיכים ונסיכות, כדאי לך לשמוע סיפורי גבורה אמיתיים. סיפרתי לך על הפעם שכיסחתי כנופיית ארנבים רצחניים בחרב אחת בלבד. כנופיית ארנבים. רצחניים, זה היה ממש כך. בואו! וואו! הנה לך ארנב רצחני. מה? חמודה. מה? טוב. אורי? ואתה אמרת שבספרים אין תועלת. פייר. תודה. אני בוחר בה. מה? בוס, היא חולמנית. היא מפוזרת, היא פרחחית, והיא תהיה... תהיה קלה נפלאה. דווקא את הבחורה המוזרה והענייה הזאת. אבא שלה גר באחד הבתים ששייכים למשפחה שלך. הוא חייב לך הון תועפות. חייב לי כסף? אתה אומר? 4 שנים שלא שילם שכר דירה. רגע, אבל מה אם יגיד לך לא? אף אחד לא אומר לא לסזר. אלבר, ידידי היקר. סזר! ראית לי פה? מתי חזרת, ידידי? תשמע, אנחנו בדיוק עוברים פה על החשבונות ונראה שיש לך חוב לא קטן. תראה, אם מסתכלים על התקופה האחרונה ומחשבים את העיכובים והכספים שלא שולמו, תוסיף לזה גם ריבית יומית וריבית שבועית וריבית חודשית וריבית שנתית, זה יוצא קרוב ל... 7 מיליון פרנק. כל כך הרבה? אנשים שלא משלמים את החובות שלהם יכולים לסיים בכלא. בכלא? אבל בגלל שאני איש נדיב כל כך, אני מוכן לעשות איתך עסקה. כל מה שתגיד. מצוין, אז אני מסכים. גם אני. למה? להתחתן עם בל. להתחתן עם בל? החתונה תארך בעוד שבוע בדיוק. שבוע? אבל בעוד שעה לפגוש את הכלה העתידית. בעוד שעה? בעוד שעה. אל תדאג אלבר, כל אחד יכול ללמוד לאהוב. להתחתן עם בל? בעוד שעה? והשנים אותו דבר, כפר קטן שקט וטוב, תהיה בו גם מחר. כאן אצלנו בבולוואר, והשנים אותו דבר. אבא! לא עכשיו, בנות. בל, ילדתי, יש לי משהו חשוב לדבר איתך. כן, אבא. טוב, אני רואה שאת עסוקה, אז אולי פעם אחרת. לא, מה, יש לי תמיד את כל הזמן שבעולם בשביל אבא שלי. דבר. ובכן, בל, לפני מספר דקות דיברתי עם סזר. לא מצחיק איך כולן מתרגשות ממנו? אבל דווקא את היא זו שהכי מצאה חן בעיניו. דיברנו ואני החלטתי שאת תחתני איתו. שימצא לו קלה אחרת, אני לא מעוניינת. מה? יש לה! אולי היא יכולה יותר מדי רגלי צפרדעים או משהו. מה איתך ביתי? את לא רוצה להתחתן אף פעם? זה לא מה שאני אמרתי. יש לך פה הזדמנות פז, תפסי אותה בשתי ידיים. אני לא רוצה הזדמנויות כאלה. את יודעת מאיזו משפחה סזר מגיע? זה לא מעניין אותי מאיזה משפחה הוא, אבא. אני רוצה הזדמנות להגשים את החלומות שלי בעצמי. אני רוצה להגשים את החלומות שלי בעצמי! מי אם לא סזר
יגשים לך את כל החלומות. אז תן לי להחליט את זה בעצמי. בל, אתה לא מקשיב למילה ממה שאני אומרת. מאז שקטנות כל הבנות חולמות על נסיך אמיץ רכוב על סוס לבן שיתגלה פתאום כמו מתוך חלום ידהר איתן אל קשר בענן. אבא, רק תבין, אני לא יכול... אני עוד לא סיימתי. כן, סליחה. אך החיים ילדה הם לא כמו אגדה ולי יש ניסיון, אני לא סתם אומר לכן הקשיבי לי ואל תתבלבלי. מה? עצה אחת קטנה ולא יותר לחלום בקטן. מה? לא לחשוב פעמיים אני לא בטוחה שהבנתי. לחלום בקטן. אני יכולה לחזור לעבוד? תגיד מה שיש לך בידיים ואז אולי סוף סוף תוכלי למצוא חתן. אם תחלמי בקטן. אבל אבא, אני כבר אמרתי לך, אני בכלל לא רוצה להתחתן עדיין. אני רוצה לחלום ולטייל. לחלום בקטן. נו. יהיה לך כל כך טוב בשניים. לחלום בקטן. סזר הוא חיפוק משמיים. אני לא מתחתנת עם סזר! באמת! יהיו לך 100 כמובן. 100? טוב, תחלמי בקטן. אני אמרתי לא, אז לא. אבל סזר... אני לא רוצה לשמוע יותר את השם סזר. סזר! שוב. לא, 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 לא. בונז'ור אלבר, איפה ארוסתי? היא לא פה, היא נסעה. נסעה לאן? לארץ רחוקה. אבא, מי זה שם? תראה מה זה חזרה כל כך מהר. בל? מי זה? כבשה. מה? בל? בל! בל? בל! מה? פשוט תגידי כן. אם לא אנחנו, לפחות תתחתני איתו את. מה אתם מסתירים ממני? לחלום בקטן. למה לחשוב פעמיים? אבל למה לחשוב פעמיים? קטן. בקטן. תשיח לך בידיים. אני לא צריכה את זה. נסיך עוד כאן פרדים או סוס לבן. אז תחלמי בקטן. תרמתי בעבודה. את חייבת להתחתן איתו. אבא, אני לא רוצה. בל, תחשבי גם עלינו. למה ללכת רחוק בשביל לחצות בין הגבול? לפעמים כל החלומות הם פה ממש ממול. אהבה יכולה לצוץ במקום הכי לא צפוי. כמו ממש כמו מעבר לדלת. טוב, מספיק. מה יש מעבר לדלת? סתם דימוי. בל שלי! אוי, לא. תחלמי! לא, אני לא רוצה. אבא, בבקשה. למה לחשוב פעמיים? לא, לא, לא. אני לא רוצה. מה שיש לך בידיים. אבא. אין נסיך או גם פרטים או סוס לבן. אני נסיך שלך! אז תחלמי. אז תחלמי! תחלמי בקטן. אתם לא תכריחו אותי להתחתן עם חיה. עד החתונה היא תחזור. איך הוא מעז? איך הם לא מתביישים? תכננו את הכל. כאילו שאפילו אין לי איזה מילה בעניין. אל תדאגי, פשוט תגידי כן. את חייבת, אין ברירה, פשוט תגידי כן. את לא באגדות, פשוט תעזבי הכל ותסרבי לכל חלום, במיוחד אם הוא גדול. לא רוצה לחלום חלום של אחרים, ומה אם לא אסכים? ואם אברח מכאן, מה נמצא הרחק מעבר להרים? מחוץ לבית המוכר תהיתי, אולי עוד מחכה משהו בשבילי, משהו אחר רק לי. מה אם רק אעז לצאת ולגלות מה יכול לקרות? אני תהיתי,
אסור שיתקרב סופו של הסיפור לפני שהוא בכלל מתחיל. רוצה לכתוב את הסיפור, סיפור שרק אני חלמתי. אני אהיה הגיבורה באגדה שהיא שלי. ארוץ רחוק, אחצה נהר, ואטפס הכי גבוה, עד שאמצא לי הרפתקה שנוצרה רק בשבילי. אולי אעוף על גב דרקון, אולי אפגוש אדון מצחיק, וארקוד לי עד חצות מבלי שהקסם יפסיק. רוצה לכתוב את הסיפור, סיפור שרק אני חלמתי. אני אהיה הגיבורה באגדה שהיא שלי. ארוץ רחוק, אחצה נהר, ואטפס הכי גבוה, עד שאמצא לי הרפתקה שנוצרה רק בשבילי. אכתוב את הסיפור שלי. סליחה? סליחה, יש כאן מישהו? פשוט ירד גשם בחוץ, אז נכנסתי. סליחה? קדימה, צעד, שרלוט. ז'ורג'ט, נו באמת, את לא רואה שיש פה כתם? עוד לא. עוד לא. ועכשיו? נקי. ערב טוב. תודה רבה, באמת שלא הייתם צריכים, באמת, תודה. קצת פרחים לא יזיקו בטירה הקודרת הזאת. עכשיו הרבה יותר טוב. נו, למה אתם עומדים? תחזרו למקומות. אדון צריך לרדת עוד רגע לארוחת ערב. מה זה? למה כל כך חשוך פה? טיטו! איפה פטיט? פטיט! אני בא! רגע, הנה, תפסתי, וואו! סליחה, היה לנו כנראה קצר בתקשורת. אני חשבתי שהארוחה רק עוד שעה. לא, פטיט, האדון בדרך והארוחה עכשיו. טוב, בסדר, הבנתי. אל תדליק אותי. אז תגלי קצת אחריות. אל תדליק אותי. כולנו כבר פה, למה להגיע אחרונה? אל תדליק אותי! פטיט, אפשר בבקשה קצת אור? אני נובלת פה. טוב, תדליק אותי. זה הכל? נראה לך? וואלה! מי זאת? מה היא עושה פה? מי את? איך נכנסת? מרגלת? גנבת? מה לקחת? תרימי יד. יורד גשם בחוץ, אז נכנסתי. אז היית צריכה לחשוב פעמיים לפני שנכנסת הנה מלאה בבוץ. אני מצטערת, אני אלך. חצופה. אני אפילו לא זוכרת מתי פעם האחרונה הייתה פה בחורה בטירה. בחורה בטירה? חכי רגע!
את לא צריכה ללכת. סלחי לנו על קבלת הפנים. עבר הרבה מאוד זמן מאז הגיעו לכאן אורחים. אני לא התכוונתי להפריע. אבל אתה את לא מפריעה! להפך. אבל ההפך שלא מפריע זה מפריעה. אני מפריעה. אומונג'י, את רטובה לגמרי. פפיון! הנה, קחי את זה. בבקשה, תתחממי קצת. תודה. כן? איך קוראים לך? בל. בל! איזה שם יפה. אני וזה. זאת פטיט, וזה מה יש לך? כללי הטירה קובעים שאסור לנו לשוחח עם זרים. זה טיטו. אנחנו המשרתים בטירה. אבל איך זה? זה קסם? כישוף? חס וחלילה, למה כישוף? מה זה היה? יש לי מחלה. מחלת אור. אני מצטער להרוס את המסיבה, אבל כללי הטירה קובעים שאסור להכניס פולשים מבחוץ. היא אורחת. זו יכולה להיות הזדמנות טובה לשבור את הכישוף. איזה כישוף? לא שום כישוף. אם היא תתאהב באדון, זו הזדמנות. הוורד המאה עוד לא פרח. איזה ורד? הוורד המחושף. זכרי את כללי הטירה. אתה, תלך לקרוא לאדון. בואי איתי, את תהני פה מאוד. לא, אני חייבת לחזור הביתה. מה פתאום הביתה? אנחנו עושים פה חיים משוגעים ואין ממה לפחד. מה היא עושה כאן? היא רק הגיעה... שום דבר. באת לספר לכולם שמתגורר כאן יצור מפלצתי? לא. לאן את חושבת שאת הולכת? מה? אסור לך לעזוב. אבל למה? מה עשיתי? אני מצטערת, פשוט ירד גשם בחוץ, אז נכנסתי. את מצפה שאסמוך עלייך אחרי שהתכנפת בטירה שלי? שלא תזעיק לכאן אנשים שיוכלו לבוא ולפגוע בנו? למה שאני אעשה דבר כזה? מי שנכנס לפה לא יוכל לעזוב את הטירה. אני מבטיחה שאני לא אספר לאף אחד, תן לי לחזור הביתה. כל עוד את יודעת שאני מתגורר כאן, לעולם לא תהיי חופשייה. שומרים, קחו אותה למעלה. לא! קיעו אותם יער. כשאבא שלי והאחיות שלי ידעו שנעלמתי זה יהיה? זה יהיה רע מאוד! לפחות תראה את עצמך. אם אתה באמת קולע אותי כאן, יש לי זכות לדעת מי אתה. הנה, ראית אותי. אם תנסי לברוח, תשלמי עונש כבד מאוד. לא! ידעתי שזה רעיון רע, כלל זה כלל. אבל למה לכלוא אותה? האדון צודק. היא עלולה ללכת ולספר לאנשים עלינו, אנחנו נהיה בסכנה. תחשבו על הכישוף. אדוני, יש לנו סוף סוף הזדמנות. אם מישהי תאהב אותך כפי שאתה, נהיה חופשיים. כן, הוורד המאה עוד לא פרח. נוכל לחזור ולהיות בני אדם. תסתכלו עליי. אתם באמת חושבים שמישהי מסוגלת להתאהב בזה? רוצה לכתוב את הסיפור, סיפור שרק אני חלמתי, לברוא שבילים, הרפתקאות. בוקר אור, וזה. עוד לא יצאה מהחדר? מסתגרת כבר 3 ימים. שלחתי את פיתית לקרוא לאדון, אני פוחדת שמשהו קרה לה. זאת אשמתה. היא לא צריכה להסתובב במקומות שבהם היא לא רצויה. באמת איתו, הילדה הלכה לאיבוד. אז שתפסיק ללכת לאיבוד, ותפסיק להפיח בנו תקוות שווא, שתתאהב באדון, ושהכישוף יישבר, ושנחזור להיות בני אדם. די. קצת חמלת איתו, הילדה איבדה בלילה אחד כל מה שהיא מכירה. גם אנחנו איבדנו בלילה אחד את כל מה שאנחנו מכירים. את לא רואה אותי מסתגר בחדר, נכון? עדיין סגורה בחדר. רק תבדוק שהיא בסדר.
חתונה. קרא בשמה. בל. בל. בל? בל! אני בסדר גמור, אתה יכול ללכת. תגיד לה שתפתח את הדלת מיד. פתחי את הדלת מיד. לא תודה. פתחי את הדלת, אמרתי. אני לא מעוניינת. זו לא בקשה! אם לא תפתחי את הדלת עכשיו, אני אשבור את הדלת לחתיכות. כרצונך. רגע! אני חושבת שאתה צריך לשחרר אותה. פטית? לא מהטירה, אבל לפחות מהחדר. גם אתה לא היית רוצה להרגיש כמו חיה בכלוב, נכון? אם תרצי לצאת מהחדר, את יכולה. אני מרשה לך לצאת מהחדר. אם אני עדיין כלואה בטירה זה לא חופש אמיתי. או כרצונך! אסור לך לעזוב, זה מסוכן. אבל אם תרצי להסתובב בטירה, את חופשייה לעשות כרצונך. אף אחד לא אוהב להרגיש כלוא. אמרתי לכם. את בסדר? כן, אני חושבת שכן. יופי, בואי נעשה לך סיור בטירה. שם זאת האמבטיה, קוראים לה ניקול והיא חברה טובה שלי והיא מבטיחה לא להציץ. האמת שאני קצת רעבה. רבע? מה בעיה? נקרא לריזוטו! הוא מכין מאכלים מצוינים. בואי. אלבר, אתה עדיין חייב לי 500 פרנק. הסר דאגה מלבך, כי ממחר אני אוכל להלוות לך כסף. כי מחר הבת שלי אמורה להתחתן עם סזר! בונמי! אלבר! או שכבר אפשר לקרוא לך פאפה. איזו שאלה. הכל מוכן לטקס מחר. סזר, אתה מעליב אותי, בוודאי שהכל מוכן. מצוין, אז נתראה. שלום. לאן זה? לפגוש את הכלה. שלום. לא כדאי. יום לפני החתונה זה מביא מזל רע. אני לא מפחד ממזל רע, זה הוא שמפחד ממני. שלום. היא לא שם! לא? לא! איפה היא? היא במאפייה. במאפייה? מה היא עושה במאפייה? מודדת שמלה. למה במאפייה? כי היא אוהבת לנשנש בזמן שהיא מודדת בגדים. טוב, אז תלך למאפייה. שלום. אוי, נזכרתי, אתם לא יכולים... יש הצפה במאפייה. מה, אבל אמרת שהיא שם. הייתה שם, היא סחטה עם השמלה. היא עלתה על בגט, צפה הביתה. נזכרתי בכלל בבית, אבל אי אפשר לראות אותה, היא מתייבשת. אל תשכח את העסקה שלנו, אלבר. אם בל לא תהיה מחר בחתונה... למה שהיא לא תהיה? את יכולה להישאר, אם את רוצה. כבר כמה ימים שאני מסתובבת פה בטירה. לא ידעתי שהגן הזה קיים. מאוד נחמד פה. נחמד? הסיפור של המקום הזה בכלל לא נחמד. לפני המון שנים גר פה נסיך. הנסיך עשה מעשה נורא ונענש. הוא כל כך התבייש, עד שהניח לגן הורדים הזה לגדול ולהקיף את הטירה. בזכות הגן הזה הוא יכול היה להסתתר ולברוח מכל מה שקורה בחוץ. לברוח מעצמו. איפה הנסיך הזה היום? הנסיך הזה כבר לא קיים. לברוח, אבל למה? יש כל כך הרבה דברים יפים בחוץ, יש אגמים ויערות ואנשים
ואבא שלי. מה את עושה לו? פסט, הוא לא חתול! אדוני, הנערה עצובה. אני רואה שהיא עצובה. הוא רואה שהיא עצובה. תחייך אליה. תחייך. לא רעיון כל כך טוב. תשאיר לה שיר. שיר? מה פתאום שיר? די, אתה כל הזמן מחבר אותי. תן לה מתנה, שרשרת. לא, מה שהיא צריכה עכשיו זה מילה טובה. תן לה מחמאה. כן, תגיד לה שהיא יפה. לא, תגיד לה שהעיניים שלה יפות. לא, לא העיניים, השפתיים. השיניים. תגיד לה שהיא חכמה. דבר על העיניים. תגיד לה שהיא מעניינת. או על השיניים שלה. דבר כבר! השיניים שלך מעניינות. התכוונתי לומר שהשיניים שלך לא מעניינות. לא, זה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי לומר שהן יפות. לא השיניים. תשאל אותה עליה. מה היא אוהבת? מה מעניין אותה? מה את אוהבת לעשות כשאת לא... כלואה בטירה? אני אוהבת לקרוא. אתה קורא לפעמים? קראתי פעם. הנה, תן לה את זה. זה מהספרייה שלו. זה ספר על אהבה. מחזה! רומאו ויוליה. אני אוהבת את הספר הזה. זה זוג שבכלל לא היה אמור להיפגש, והם מתאהבים כנגד כל הסיכויים. השתגעת, זה סיפור עצוב מאוד עם קרב חרבות וסוף נורא. כן, אבל עד שזה קורה יש להם אחד את השני, וכל עוד יש להם אחד את השני, האהבה שלהם מנצחת הכל. עד שהם מתים מוות אכזרי. סליחה. זה בסדר. אני לא יכולה יותר. תגידי לי, מה את רואה? עציץ? אל תסתכלי לי בקנקן, תסתכלי מסביב. מה את רואה? חומות? מה עוד? אבנים? מה עוד? מה זה משנה? תראי, אני מבינה אותך, באמת. כלואה פה בטירה. הכל חשוך, הכל קודר, עצוב נורא. אך בין קירות של אבן ישנם סודות גדולים, אם רק תרימי מבטך, תראי הם מתגלים. תני לעצמך לפרוח, תני חיוך קטן, גם אחרי כל גשם יש קשר. תורידו אותי! קדימה תני חיוך, זה לא כל כך נורא, והעולם עוד יחייך בחזרה. אז די לבכות ולייבב, אוי מר לי בחיים. כן, הדברים הם לא תמיד כפי שהם נראים, כשמישהו נראה חמוץ, מפחיד ואכזרי, רק תתני לו הזדמנות ואז הוא יחייך, תראי. טוב, זה דורש עוד קצת עבודה. אולי מאוחר יותר. לעצמך לפרוח, תני חיוך קטן, גם אחרי כל גשם יש קשת בענן. קדימה תני חיוך, זה לא כל כך נורא, והעולם עוד יחייך בחזרה. תני לעצמך לפרוח, תני חיוך קטן, גם אחרי כל גשם יש קשת בענן. קדימה תני חיוך, זה לא כל כך נורא, והעולם עוד יחייך בחזרה. כשהייתי אגרטל קטן לפני שנים, כולם היו אומרים אותו דבר. הפעם הגזמת כבר, די בזל, תביטי בקנקן, נסי לשכוח, כי גם טירה של אבן יכולה פתאום לפרוח.
אבל אין נשף מחר בטירה. תזמין אותה, יהיה. בל, אני דורש. אני אשמח אם תצטרפי אליי לנשף מחר בטירה. את מוכנה? כן. בואי איתי. יש לי שמלה יפהפייה בשבילך לנשף. גם לי, אני אבחר לך שמלה מדליקה. אבל אני כבר אמרתי, בל, מי את רוצה שתבחר לך שמלה? אני או פטית? אם מישהי מבינה בבגדים זאת אני. אם את מבינה בבגדים, אני אגרטל. את? טוב, את מבינה למה אני מתכוונת. נו, אז מה את אומרת? מה? היא לא איתנו. מתרגשת לקראת הנשף? מה יש להתרגש? זה בסך הכל נשף, לא חתונה. חתונה!